בין האולי לבטח לא עוזב אותי. נעים מאוד, שמי רעות ויש לי חלום. אני רוצה לאפשר לכמה שיותר נשים להרגיש טוב עם עצמן, שיהיו מאושרות, שיעשו טוב לעצמן ולסביבה שלהן, שיקשימו, שיממשו את עצמן במלואן. ואני מזמינה אתכן היום להיות חלק מהחלום שלי ולהצטרף לפרויקט הזה ולעזור לי לקדם ולהגדיל את גדולה. גדולה זה זורשת קבוצות התפתחות לנשים. בעצם מה שאנחנו עושות זה יוצרות קבוצות קבועות, קהילות קבועות של נשים, עוברות תהליך מודעות באמצעות הכלים של המנחות. מנחות יש להם שלל כלים, מטיפול NLP, מקואוצ'ינג, טיפול בפסיכודרמה, קינסיולוגיה, דמיון מודרך. ואני אתן לכם דוגמה לתהליכים שנשים עוברות בגדולה. למשל, אישה שמגיעה לגדולה ומאוד מאוד רוצה אהבה, רוצה זוגיות, ותוך כדי התהליך היא באמת פוגשת את האיש הנכון עבורה, והנה, ממש בימים אלה הם עוברים לגור ביחד. או אישה שחווה תקיעות בעסק, מגיעה לגדולה ותוך כדי תהליך מקבלת יותר אומץ להיות מי שהיא ולבטא את עצמה דרך השיווק, והיום נהנית משפע של לקוחות. או אישה למשל שמגיעה כי הלב שלה קורא לה להצטרף לשבת נשי חם ועוטף, והיא לא באמת יודעת עדיין מה היא רוצה, אבל תוך כדי התהליך מבינה יותר מה היא רוצה ומגשימה. מקום להישען עליו, וגם לפקוט בו ולצחוק בו, ודרך זה לעשות את ההתפתחות שאני זקוקה לה. להתחבר לנשים ולעזור להן ברמת הרגש. כל פעם זה מפגש נוסף שבו אני מצליחה להגיע למקומות ולמחוזות שלא חשבתי שאני אגיע אליהם. והמטרה של הפרויקט הוא לאפשר לנו להשקיע בהכשרה של מנחות נוספות, על מנת שנוכל באמת להקים יותר קבוצות ברחבי הארץ, ולהגדיל את הקבוצות החדשות שנפתחות, כדי שאכן יותר ויותר נשים יוכלו ליהנות מהמרחב הזה שאנחנו יוצרות פה יחד באהבה ואמונה גדולה. תודה רבה. במתח בין הניצן לפרח אני רוצה להיות, כי שם אני זוהרת ושם הכל עדיין יכול לקרות.